ואני אגיד כמה מילים. טוב, אז ערב טוב לכולם, תודה לכל מי שנמצא פה. אני מקווה שכולכם בטוב. אם יש איזושהי אזעקה, מיותר להגיד שפשוט להתפנות מהמרחב המוגן, גם אני, אם אני צריכה, אז אני ככה קופצת וחוזרת. אני ענבר, למי שלא מכיר אותי, אני רכזת קהילה פה, במרכז יזמות לחדשנות וטכנולוגיה בטירת כרמל. אנחנו מתחם עבודה ליזמים ובעלי עסקים, אנחנו מציעים הרצאות, קורסים ומגוון תכנים להעשרה של יזמים, וככה יש לנו היום הרצאה בהנחיית דורי שחם שנמצאת כאן איתנו בכל מה שקשור להשקעה, וככה והדרך להגיע למשקיעים. אז אני אתן את הבמה לדורי, ואם ככה שאלות אחרי זה אתם מוזמנים ככה בסיום לפנות אליי בשמחה. תודה רבה, שלום לכולם, ערב טוב. מי שלא מכיר אותי, מי שלא היה בהרצאה הראשונה, אז אני דורי, בהשכלתי אני רואה חשבון. יש לי גם חברה שנותנת שירותי ייעוץ עסקי ופיננסי לעסקים קיימים, וגם יש לי סטארט-אפ מעולם הפינטק, שעליתי איתו לאוויר לפני חצי שנה, ככה יוצא לי גם ללוות את העסקים וסטארט-אפים החל מתחילת דרכם, וגם בעצמי חוויתי את כל התהליך של החל מרעיון, דרך מוצר ועד להגעה להשקעה. אז מי שהיה בפגישה הראשונה אנחנו עסקנו יותר בתוצרים שאותם אנחנו צריכים בעצם לדעת או להיות מוכנים לקראת השקעה. אנחנו דיברנו על one pager, דיברנו על תוכנית עסקית והמצגת למשקיעים, דיברנו על כל מיני תוצרים. היום אנחנו בעצם נדבר על הדרך להשקעה, בעצם איך אנחנו מגיעים למשקיעים, איזה סוגי משקיעים קיימים, איזה מסלולי השקעה קיימים, כל הדברים האלה שאני חושב חשוב לדעת אותם מראש, כדי לתכנן בעצם את המסלול שלכם בהתאם. אז בואו נתחיל. אז אנחנו בעצם נדבר היום על מתי בעצם כדאי להתחיל לחשוב על השקעה, אילו סוגי משקיעים יש, איך הכי נכון לבצע את ההשקעה, ומה שלבי הגיוס השונים וטיפים רלוונטיים לכל שלב. אז בהקדמה אני בחרתי, אתם רואים פה, יש פה ציור שאומר no rules. באמת, כל מה שבעצם אני הולך היום לשתף אתכם, זה בעצם אפשר להגיד שהוא מ-best practice, מהפרקטיקה. אבל אין פה כלל אצבע שאני יכול להגיד לכם, אם תעשו א' יצא ב', ואם תעשו ב' יצא ג'. מיזם יכול לגייס כסף גם אם הוא בשלב של רעיון, גם אם הוא שלב של proof of concept, וגם אם זה חברה בשלה שעובדת. זאת אומרת, אין פה איזה כלל או חוק שאומר שאני יכול להגיד לכם, אם אתם ברעיון אז זה לא נכון לגייס, אם אתם בשלב של הוכחת התכנות אז זה כן נכון לגייס, אם אתם חברה עובדת אז לא נכון לגייס. אין פה חוקיות שהיא רלוונטית לכלל המקרים, אבל כן יש, אתם תראו תכף, כמה דברים שאני כן אמליץ לכם לוודא שאתם ערוכים אליהם בטרם אתם נכנסים למהלך הזה של ההשקעה. ועוד דבר שחשוב להגיד זה שלא כל יזם יש לו את היכולת או את הרצון או את הידע ללכת ולעשות השקעה, ללכת ולהציג את עצמו בפני משקיעים. וזה בסדר, זה בסדר גמור. לא כל אחד חייב לדעת את העולם הפיננסי, לא כל אחד חייב לדעת מה זה שווי חברה, מה זה דילול. לא כל אחד, עברנו בפעם האחרונה על הרבה מאוד מושגים, לא חייבים לדעת את הדברים האלה. אפשר להיעזר באנשים שזה המקצוע שלהם, אפשר אולי לקחת שותף שיותר מבין בפן העסקי, אבל זה לגמרי לגיטימי לא להבין בדברים האלה ולא לדעת איך לעמוד מול משקיעים, או להיות חסר ביטחון כאשר המשקיע תוקף אותך. זה לגמרי לגיטימי, הכל מקובל, ואין שום דבר שמעיד על משנהו מה שנקרא. וזה באמת חשוב לי לשתף אתכם בתובנות האלה. אז יאללה, אז בואו נתחיל. אז מתי בעצם הזמן הנכון לחפש משקיע?
אז בעיקרון כלל האצבע אומר שככל ואני נמצא בשלב מוקדם יותר, המשמעות היא, לדוגמה בשלב של רעיון בלבד, יש לי רעיון לסטארט-אפ, ואם אני אלך לגייס כסף בשלב הזה, המשמעות היא שבעצם המשקיע לוקח סיכון גדול יותר, כי המשקיע עוד לא ראה את המוצר, אין עדיין אב טיפוס, הוא לא ראה אם יש לו התכנות בשוק, הוא לא ראה מה רמת ההוצאות שאני צריך כדי להקים את העסק הזה, הוא לא ראה הרבה דברים, אלא הוא רק מסתמך על הרעיון שאני מציג בפניו, ולכן שווי המיזם יהיה נמוך יותר. מה בעצם, מה זה אומר שווי מיזם נמוך? כשאנחנו באים לגייס כסף, האינטרס שלנו בתור היזם זה ששווי המיזם יהיה כמה שיותר גבוה. מהצד של המשקיע זה בדיוק הפוך. המשקיע רוצה ששווי המיזם יהיה כמה שיותר נמוך. למה? ככל שהשווי של המיזם יהיה יותר נמוך, המשקיע יקבל יותר אחוזים עבור ההשקעה שלו. תיקחו לדוגמה שאם קובעים, משקיע ישים 100,000 שקל מתוך 1,000,000 שקל, אז הוא יקבל 10%, אבל אם השווי יהיה 10 מיליון שקל הוא יקבל אחוז. זאת אומרת, המשקיע, לנו יש אינטרס שהשווי יהיה כמה שיותר גבוה, למשקיע זה בדיוק הפוך. ולכן ככל ואנחנו מגייסים בשלב יותר מוקדם, סביר להניח שהמשקיע יקבל אחוזים יותר גבוהים, מכיוון שהשווי יותר נמוך. אתם רואים, היה רק מי שיסתכל על תוכנית הקרישים, השתי תוכניות האחרונות, אתם רואים שרוב היזמים נופלים שם על זה שהם באים בשלב של רעיון או בשלב מוקדם, ומבקשים ולואציה, מבקשים שווי חברה מאוד מאוד גבוה, שהוא לא מבוסס על כלום, ולכן זה יוצר הרתעה אצל המשקיעים, שלפעמים אפילו ברגע שרואים שאין פה איזשהו היגיון מאחורי הבקשה, רק הדבר הזה מפיל את ההשקעה. ולכן חשוב להבין באיזה שלב אנחנו מגייסים, וככל ואנחנו נגייס בשלב יותר מוקדם, סביר שנאלץ להתפשר על כמות האחוזים שאנחנו נותנים למשקיע. ועוד פעם, אני לא מדבר פה על, יכול להיות שיש יוצאים מן הכלל לדבר הזה, אבל בגדול זאת התמונה בהתחלה. אפשר לשאול שאלה? בוודאי. יש איזשהו שלב שאתה יותר ממליץ מתי כן, להתחיל? כן, כן, תמתיני מספר דקות ואת תקבלי תשובה. בטח. טוב. אוקיי. אז עוד בהקשר הזה של מתי נכון לחפש משקיע, חשוב שתכירו מונח שנקרא דילול. דילול זה אומר שאם אני היום עושה השקעה, אני היום עסק קטן, עסק עם רעיון, אני מגייס כסף, אחרי שגייסתי את הכסף הראשוני אני בונה את האב טיפוס, יש לי אב טיפוס, אני רוצה לגייס עוד כסף כדי להתחיל לעשות מחירות. כל גיוס כזה, ככל ואתם מכניסים עוד משקיע ועוד משקיע, עוד כסף נכנס לחברה, עוד כסף נכנס לחברה, אתם נאלצים לוותר על אחוזים שלכם. כי מה לעשות, יש רק 100%, וה100% הזה ככל שמחלקים את העוגה ליותר משקיעים, אז החלק שלכם, אז כל מי שהיה לפני צריך להיות מדולל, צריך לוותר על האחוזים שלו בחלק יחסי, על מנת להכניס משקיע חדש. ואז בעצם הדבר הזה בעצם מצריך איזשהו תכנון מראש. זאת אומרת, מתי אני מוכן לוותר על שליטה בחברה לדוגמה. שליטה בחברה זה אומר שכל עוד אתם מחזיקים מעל 51% בחברה, אתם שולטים בחברה. זה אומר שיש לכם רוב בדירקטוריון, זה אומר שאתם לוקחים את ההחלטות המהותיות בחברה. אם אני בשלב ראשון, בשלב שהחברה היא עדיין קטנה או בשלב הרעיון, אני כבר אתן תמורת, לא יודע, כמה מאות אלפי שקלים, אני אוותר על 20, 30, 40% מהחברה, בסבב הבא זה אומר שאני אאלץ לוותר על עוד אחוזים, זה אומר שיכול להיות שאני כבר אאבד את השליטה בחברה. צריך בעצם לתכנן בצורה נכונה כמה אני מוכן לוותר בכל סבב, כדי לא להגיע למצב שאני מדולל מוקדם מדי. ופה יש לכם שתי דוגמאות על מובילאיי ו-Airbnb, שזה דוגמאות לחברות שהן בעצם המתינו עם הגיוסים שלהם ועשו גיוסים תמורת ויתור קטן על אחוזים, ובעצם מובילאיי עשתה מיזוג עם אינטל בשווי בסופו של דבר של 15 מיליארד דולר. בסוף שהיה את האקזיט אז בעצם זה השתלם להמתנה הזאת, לעומת אובר
שעשתה גיוס מוקדם מדי, ולכן המייסדים נאלצו בעצם לוותר על חלק גדול מאוד מהמניות שלהם, ברגע שהם עשו את האקזיט, זה היה אני חושב ב-2021, אז הם נאלצו לוותר בעצם על זה, ואז בעצם הם נשארו עם אחוז קטן מאוד של מניות. אז הנושא הזה של התכנון הוא משמעותי, הוא חשוב כשיוצאים לדרך, וצריך להסתכל קדימה על כמה שלבי גיוס אנחנו רוצים שיהיה, וכמה נכון לוותר על כל שלב. אפשר לשאול עוד שאלה? כן. כמה, אני מבינה מה שאתה אומר, לתכנון ולדעת, כמה אחוזים, כאילו, אני רק שואלת שאלה, אתה תענה כמובן בהתאם לתכנון שלך, למצגת, כמה אחוזים אתה ממליץ כל פעם לקחת? אנחנו נדבר על זה, בעיקרון, אנחנו נראה את זה בהמשך, אבל בעיקרון, כל עוד את בשלב של רעיון, אני לא ממליץ לקחת השקעה לטובת זה, ואנחנו נראה מה אפשר לעשות כחלופה, איזה סוגי מענקים אפשר להסתדר אולי, בדרך כלל מדובר על סכומי כסף קטנים שרק נועדו ליצור את האב טיפוס. על הדבר הזה אני לא חושב, ועוד פעם, אני לא מדבר פה ככלל אצבע, אבל אני לא חושב שבשלב ההתחלתי הזה שווה להכניס משקיע שיוכל הרבה מאוד אחוזים, מצד אחד, מצד שני יכניס מעט כסף. כשאני מדבר על מעט כסף זה יכול להיות עשרות אלפי שקלים או מאות אלפי שקלים בודדים, שרק אמורים להביא אותך למצב שיש לך מוצר ראשוני, ובתמורה לזה את מוותרת לדוגמה על 30% מהחברה. אני חושב שזה יכול ליצור בעיות בהמשך ככל והחברה תגדל, ולכן אני כן ממליץ בשלבים הראשונים לראות האם אפשר להסתדר בדרכים אחרות שעליהן אני אדבר עוד מעט. אוקיי, תודה. אוקיי, אני יכול לשאול עוד שאלה? כן. לגבי הדילול, זה גם יכול להיות גם על המשקיע עצמו, כאילו בוא נגיד משקיע השקיע 20% ואז בסבב השני יכול להיות שגם האחוזים שלו ירדו, או... זה תלוי בהסכם שיש לאותו משקיע, אם זה, יש משקיעים שמכניסים להסכם סעיף שנקרא אנטי דילול, שאומר אנחנו לא משנה מה קורה, אנחנו השקענו בהתחלה 20%, אנחנו לא יכולים ליפול מתחת ל-20% הזה, לא משנה מה קורה, המשמעות עליך בתור זה שאין לו דילול היא הרבה יותר גבוהה, כי אתה בעצם סופג גם את הדילול שלהם, אז זה תלוי בהסכמים, זה תלוי בהסכמים שיש לכל אחד, אבל בעיקרון אם אין סעיף כזה בהסכם, אז כל אחד מדולל, גם המשקיע שנכנס, כל אחד מדולל באופן יחסי להשקעה שלו, כן. גם עוד נקודה לגבי זה שאם... תודה. גם עוד נקודה לגבי זה שצריך לקחת בחשבון שאם נגיד מישהו נכנס ועכשיו זה מכניס משקיע שרושם שהוא לא מדולל בעתיד, זה יכול להוות לו בעיות עם המשקיעים בעתיד, שהם לא ירצו לעשות את זה בגלל הדברים האלה. נכון מאוד. נכון מאוד, אבל עוד פעם, לפעמים אין ברירה, לפעמים אם אנחנו לא נגייס ממשקיע ספציפי שמבקש מאיתנו סעיף של אנטי דילול, המשמעות היא שלא נוכל לפתח את המוצר שלנו, או אין לנו אלטרנטיבה אחרת, או לא יכולים לקחת הלוואה, או לא רוצים לקחת הלוואה, או אין לנו שום אופציה אחרת, אז הכל זה בחירה בין אלטרנטיבות בסופו של דבר, אבל כן, בעיקרון כולם אמורים להיות מדוללי, אלא אם כן יש סעיף ספציפי כזה, באופן יחסי. אוקיי, אז אני ניסיתי בעצם, כן, בסופו של דבר, כן בעצם לתת לכם איזושהי המלצה, מתי זה כן נכון להתחיל לחפש משקיע. אז אני חושב שכדאי להשלים את הדברים הבאים לפני בעצם שמתחילים לחפש משקיע. אז הדבר הראשון זה בעצם שיהיה לכם אב טיפוס, שיהיה לכם proof of concept, שיהיה לכם מוצר ראשוני, זאת אומרת הכוונה שלי פה היא שזה מעבר לשלב של הרעיון. שלא יהיה רק רעיון, אלא ממש יהיה מוצר שאפשר יהיה להראות אותו. אני אחזור לדוגמה מי שלא היה פה פעם שעברה, על הסטארט-אפ שלי. לי יש סטארט-אפ שהוא מחשבון של תמחור שעוזר לעסקים קטנים ובינוניים לתמחר הצעות מחיר. לפני שאני בעצם הלכתי והשקעתי הרבה כסף בפיתוח ו-UX ו-UI וכל הדברים האלה, אני הלכתי למפתח הודי. המפתח הודי הזה עלה לי 3,000 שקל, והוא בנה לי בעצם את המחשבון הזה שאני רוצה בעצם שיהיה לי, הוא בנה לי אותו וזה אפשר לי בעצם להראות את מה שאני רוצה שיהיה לי בעתיד, ואז בעצם בניתי לי אב טיפוס במימון עצמי שלי,
לא לקחתי לטובת זה שום משקיעה, ועם זה בעצם החלטתי להתקדם. אז אני כן חושב שאף טיפוס כדאי שיהיה. כמובן שאנחנו צריכים לעשות סקר שוק או להביא עדויות שבאמת יש ביקוש אמיתי לשירות או למוצר שלנו, זה כולל גם את האם יש מתחרים, האם אין מתחרים, איזה מגזרים רלוונטיים. אנחנו דיברנו פעם שעברה איך למפות שוק, אז אני מציע לכם גם, אפשר להסתכל על המצגת הקודמת, אבל איך למפות שוק ולדעת לזקק בעצם את הביקוש שהוא רלוונטי למוצר שלנו. כמובן שיהיה לנו חומר למשקיעים כמה שיותר מפורט, שנדע לעמוד מאחוריו, אז מה שדיברנו בפעם שעברה, מצגת, תוכנית עסקית, one pager, צוות, צוות כדאי גם שיהיה לנו, כדאי שהוא יהיה מגוון, זאת אומרת אוקיי, יש לנו את היזם, יש לנו אולי מישהו שמתעסק בפיתוח עסקי, יש לנו אולי מישהו שמתעסק בפיתוח, יש לנו מישהו שמתעסק בשיווק, ממש להגיד כבר מי הצוות, זה יכול לתת יתרון. מה המיילסטונס, מה אבני הדרך שלנו, איפה אנחנו נהיה עוד שנה, איפה נהיה עוד שנתיים, כמה כסף אנחנו צריכים, למה אנחנו צריכים, וכדאי גם שאנחנו נסתכל מהעיניים של המשקיע, ונוכל בעצם להציג לו תמונה של כמה מהר נוכל להחזיר לו את ההשקעה. בייחוד אם זה משקיע שהוא משקיע פיננסי או קרן, אז תמיד צריך להסתכל מהעיניים שלהם, הם רוצים בעצם החזר השקעה מהיר, וכדאי בעצם לדעת את הדברים האלה. אז עוד פעם, זה המלצה שהיא כללית, אפשר לגייס לפני, אפשר לגייס אחרי, יש חברות שהן כבר מוכרות ומגייסות, יש יזמים שיש להם רק רעיון והם מגייסים, אבל אני חושב שאם אני מנסה למצוא איזה שהם כמה כללי אצבע, אז אני חושב שאלה הדברים הבסיסיים שכדאי שיהיו, כדי ללכת, בוא נקרא לזה, לגיוס המשמעותי הראשון שלכם. אולי יהיה לכם גיוס קטן לפני, אבל בוא נגיד שברגע שיש גיוס משמעותי, אני חושב שאלה הדברים שכדאי שיהיו לכם בסל שלכם. אוקיי חברים, אז אלו סוגי משקיעים, בגדול עוד פעם, קבוצות משקיעים קיימות לנו בעולם. אז יש לנו מה שנקרא FFF, זה בעצם, המשמעות זה Friends, Family ו-Fools. המשמעות של Fools פה זה לא אנשים טיפשים, אלא זה בדרך כלל אנשים שיותר קל לנו לשכנע אותם להיכנס כמשקיעים, הם פחות מתעמקים, הם לא עכשיו יתחילו לבדוק לנו בציציות, הם אנשים, סתם לדוגמה יש קהילות של יהודים עשירים בארצות הברית, שהם אוהבים לתרום ליזמים, או אוהבים לתרום לתחומים מסוימים של רפואה או של סייבר, או לעזור לעסקים שמוקמים בצפון. אנשים כאלה שהם אנשים פרטיים פחות יעמיקו בתוך בדיקות כמו due diligence, והכוונה פה פול זה בעצם מישהו שקל לשכנע, יהיה קל לשכנע אותם. יש הרבה קרנות שהן עוזרות לפי מגדר, לפי נשים, עסקים שמעסיקות נשים, עסקים שמעסיקים אוכלוסיות מוחלשות. הדברים האלה הם בעצם, זה הכוונה בפולס, חס וחלילה אני לא מתכוון שיש משקיעים טיפשים. Friends ו-Family, הכוונה בעצם זה משפחה וחברים שאנחנו בעצם, הם סומכים עלינו, אנחנו סומכים עליהם, בדרך כלל זה יהיה בהשקעות קטנות, אנחנו ניתן להם אחוזים בצורה הוגנת, וכדי בעצם להביא אותנו לשלב שהוא מעבר לשלב של הרעיון, אלא שלב שיש לנו מוצר. הקבוצה השנייה של המשקיעים זה בעצם קבוצה שהיא משקיעים פיננסיים, זה בעצם קרנות הון או גופים פיננסיים שבעצם יש להם, המוטיבציה שלהם היא בעצם לעשות רווח מהיר ככל שאפשר. כלומר, משקיע פיננסי הוא לא מישהו שיביא לי ערך בעסק שלי, במיזם שלי, הוא משקיע שישים את הכסף, בדרך כלל ימנה נציגים מטעמו שיפקחו על הפעילות, והכוונה שלו היא בעצם להביא אתכם כמה שיותר מהר, ליצור לו רווח, להחזיר את ההשקעה ושהוא יעשה את האקזיט שלו. זה בעצם המאפיינים של משקיע פיננסי. לעומת זאת, משקיע אסטרטגי
זה משקיע שבעצם יש לו אינטרס עסקי מעבר לפן הכספי. משקיע אסטרטגי, לדוגמה, אם עכשיו אני הולך לעשות עסק של גלידה, שהגלידה הזאת היא בלי סוכר, אבל יש לה את אותו טעם כמו גלידה רגילה, אז מן הסתם אם שטראוס יקנו אותי או ישקיעו בי אסטרטגית, יש פה איזושהי סינרגיה או יש פה איזשהו ערך מוסף לשטראוס, ששטראוס בעצם יקבלו ממני עוד מוצר שזה גלידות ללא סוכר, ויוכלו בעצם למנף את העסק הקיים שלהם, ולכן יש להם גם אינטרס עסקי שאני אהיה קשור אליהם מעבר להשקעה הכספית שהם הולכים להשקיע בי. אז משקיע אסטרטגי, ובמשקיע אסטרטגי מן הסתם, אז האורך זמן יכול להיות יותר ארוך. משקיע אסטרטגי גם יכול להיות משקיע שהוא מעבר לים. לדוגמה, יש לי הצלחה בישראל, ועכשיו אני רוצה לפרוץ גבולות לארצות הברית, ויש לי משקיע בארצות הברית שרוצה להעתיק בעצם את המודל שלי בארץ, אז אני אקח משקיע אסטרטגי, אבל זה יכול לקחת גם זמן, כי עד שאני אעבור את הרגולציה בארצות הברית, ועד שאני ארשום פטנטים, כל התהליך הזה יכול לקחת זמן, ולכן מצד אחד, מצד שני באמת זה משקיע שיכול לגרום לי לקדם את האינטרסים העסקיים שלי בצורה הרבה יותר טובה. אז אלה שלושת הסוגים. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק שבטח הכי יעניין אתכם. אז איך אנחנו בעצם מוצאים השקעה? אז קודם כל יזמים שהם בתחילת דרכם, יזמים שהם בתחילת דרכם בעצם יש כל מיני מסלולי מענקים, מסלולי מענקים בין אם זה תנופה או בין אם זה הרשות לחדשנות שיש לה חממות בשלבים שונים של המיזם, שלב רעיון זה 200,000 שקל, שלב שבעצם כבר יש MVP אז זה סכומים יותר גדולים. היתרון במימון הזה, שהמימון הזה הוא לא, אתם זוכרים בהתחלה דיברנו על דילול, פה בעצם לא מדובר על דילול, לא מדובר על דילול, חלק מהדברים האלה זה פשוט מענקים שהם נותנים לכם כסף כמענק, וחלק מהדברים האלה הם כפופים לרויאלטיז, להחזרים החזרים מהמחירות, כלומר אתם מקבלים עכשיו את הכסף, אתם תחזירו ברגע שיהיה לכם מחירות 2-3% מהמחירות ותחזירו את המענק שקיבלתם, אבל בכל מקרה זה לא כסף שהוא מדלל, הכוונה אתם לא צריכים לתת אחוזים תמורת הכסף שמתקבל. כנ"ל כמובן תוכניות האצה ואקסלרטורים, יש הרבה מאוד גופים שנותנים ליווי, גם אם זה לא ליווי כספי, אבל זה ליווי מקצועי, זה אנשים שהם מעולם השיווק, שהם מעולם הפיננסים, שיכולים בעצם לבנות לכם תוכניות עסקיות, או יכולים לעזור לכם לגייס משקיעים, או יכולים לעזור לכם בפלטפורמות שיווקיות, בעלויות מאוד מאוד נמוכות, ברגע שאתם מצטרפים לאחד מהגופים האלה, תכף אתם תראו רשימה, וגם זה יכול להיות כיוון מעניין. כמובן שיש את הפלטפורמות הדיגיטליות, הקראוד פנדינג, יש הרבה משקיעים שלא אוהבים לראות שעסק גייס בהתחלה כסף מקראוד פנדינג, הסיכון בעצם בגיוס דרך הפלטפורמות האלה, הוא שאתם חושפים את המוצר שלכם לכולם, ואפשר אולי להעתיק אתכם לפני שרציתם, אבל מצד שני זה גם דרך יחסית לעשות גיוסים מהירים וגדולים, ואני יודע שהרבה יזמים משתמשים בפלטפורמות האלה. אוקיי, דרך אחרת למצוא משקיע, חברים, זה פשוט לעבוד קשה. אתם רואים פה, זה בעצם עמוד הלינקדין שלי. אתם רואים, מה שבעצם בלינקדין אפשר לעשות בלינקדין מיון, לחפש אנשים ולמיין אותם לפי קטגוריות. אתם רואים פה בצד שמאל, אתם רואים שכל האנשים פה שמיינתי, אתם רואים פרייבט אינבסטור, אינבסטור, פינטק אינבסטור, אני חיפשתי לעצמי, אז חיפשתי פינטק, יש פה אנג'לים, יש פה, מה עוד? כל מיני, סליחה. אתם יכולים בעצם למיין, אתם יכולים לכתוב סתם דוגמה, מדיקל אינבסטור, מי שמתעסק בתחום של רפואה, יכתוב מדיקל אינבסטור, ומי שמתעסק בתחום של סייבר, ירשום סייבר אינבסטור, ואז ישר עולה לכם רשימה של משקיעים בלינקדין,
אתם רואים שפה אני לא התביישתי, שלחתי לו מייל, והוא שלח, תוכל ליצור איתי קשר, אוקיי? זאת אומרת, הלינקדין הוא כלי מאוד מאוד ממוקד, שבעצם מאפשר לכם לאתר משקיעים שהם רלוונטיים עבורכם. אתם רוצים משקיעים מסין, אז תכתבו Investor China. אתם רוצים אנג'לים, תרשמו אנג'ל יורופ. תרשמו הנה אתם רואים נניח פה, early stage investor. אז אוקיי, אז ממש אפשר לעשות מיקוד מאוד מאוד טוב, ולאתר בעצם את הסוגי משקיעים שאתם רוצים. לכל אחד כזה אתם יכולים פשוט לשלוח הודעה, ויכולים לצאת מזה דברים מאוד מאוד טובים. כנ"ל לגבי פייסבוק. אני חבר, אחת מהרבה הקבוצות שגם דרכה הכרתי את ענבר, נקראת יזמים עבור יזמים. אתם רואים פה אני פרסמתי על אפליקציית התמחור שלי, ותראו כמה תגובות קיבלתי. קיבלתי תגובות, זה מייצר זה, אז עוד פעם, יש הרבה מאוד קבוצות בפייסבוק, שאפשר דרכם לעניין, אם אתם מחפשים שותף, או אם אתם מחפשים משקיע, פשוט להיות אקטיביים, פשוט לחפש בפייסבוק את הקבוצות הרלוונטיות, ולא להתבייש, ולהסביר בדיוק מה אתם רוצים, ובדרך כלל יש הענות טובה מהדברים האלה, ויוצאים חיבורים מאוד מאוד טובים. עוד דרך זה כמובן לעסקים שהם קצת יותר בוגרים, אז יש גופים שהם נקראים investment bankers, זה בעצם בנקאי השקעות, בתי השקעות. בעצם זה כמו, אם אני משווה את זה, זה כמו מתווכי דירות, אוקיי? כמו מתווך דירה שאתם באים לקנות דירה, יש לכם מתווכים שמוכרים לכם דירות, אז אותו דבר פה. יש מתווכים שהתפקיד שלהם זה בעצם להביא לכם את ההשקעה. הבעיה עם המתווכים האלה, לא בעיה, אבל עלות תועלת מה שנקרא, שהמתווכים האלה בדרך כלל יבקשו מכם עמלה, גם כספית, וגם יבקשו מכם 3-5% מניות או אופציות בחברה, ואז בעצם זה אומר שאתם כבר מוותרים, עוד לא התחלתם בעצם את התהליך, אתם כבר מוותרים על כמה אחוזים מהמיזם שלכם. מצד שני, עוד פעם, הכל עניין של אלטרנטיבות, אם אין לכם אופציה אחרת, אז כן עושה שכל בעצם להיעזר במישהו שזה המקצוע שלו, והוא גם יכול לפתור לכם את הבעיה של איך להציג בעצם את החומר למשקיעים, כי הוא בעצם עומד בפרונט מול המשקיע, לא בכל המקרים, בחלק מהמקרים, לא כולם עושים את זה, רק חלק עושים את זה, אבל זה גם יכול להיות פתרון. אוקיי, אז בעצם אנחנו מדברים פה על קרנות הון סיכון. יש רשימה מאוד מאוד גדולה של הקרנות, אני תכף אראה לכם, כל מי שישרוד פה את ההרצאה יקבל מאיתנו בעצם מתנה, רשימה ממש של כל האנג'לים, לא כל האנג'לים, אבל רשימה גדולה מאוד של קרנות הון סיכון ואנג'לים, שאתם תוכלו לראות בעצם כל אחד באיזה סוגי יזמויות הוא משקיע, תוכלו לראות אם זה רלוונטי, תראו שם את הפרטי קשר שלו, ותראו, ואם זה רלוונטי תוכלו ליצור איתם קשר ולהתניע איזשהו מהלך. כמובן גם השתתפות בתערוכות וכנסים. אולי אני אראה לכם את זה רגע. בואו נראה אם שנייה, אני רוצה להראות לכם. אתם רואים את המסך שלי? כן, רואים. אוקיי, אז אתם רואים, אתם הולכים לקבל, מי שירצה, בעצם רשימה של הרבה מאוד משקיעים, שכל משקיע אתם רואים את השם שלו, אתם רואים איזה סוג משקיע הוא, אתם רואים פה את פרטי הקשר שלו, אתם רואים באיזה תעשיות הוא משקיע, וקצת רקע עליו. אתם יכולים ממש להיכנס בעצם לכל מי שרלוונטי, וממש ליצור איתם קשר, בסדר? אז תיצרו קשר עם ענבר, מי שרוצה, היא תשלח לכם. כן, אנחנו נעלה גם את ההקלטה ונשלח לכל מי שנמצא פה. אוקיי, חוזרים למצגת. מעולה, אנחנו איתך, רואים. סבבה. אוקיי, אז
זה בעצם, חוץ מהרשימה הזאת, אני ריכזתי פה בעצם הרבה מאוד גופים שהם לא רק משקיעים, אלא גם גופים שבעצם עוזרים לעסקים, בין אם זה עסקים קיימים, אתם רואים פה את הסוכנות לעסקים, התאחדות המלאכה, ובין אם זה כמו Elevation, בין אם זה גופים שהם יותר מסייעים לסטארט-אפים, יש פה קרנות, יש פה הלוואות, יש פה יזמויות, יש פה הרבה מאוד מידע שבאמת אתם יכולים ברגע שתקבלו את המצגת ממש להיכנס לכל אחד מהם ולראות אם זה רלוונטי עבורכם. אני חושב שעם כל החומר הזה שאתם תקבלו עם המצגת יחד עם הקבצים האלה, אני חושב שזה יכול לעזור לכם מאוד לאתר משקיעים בצורה טובה, יחד עם הלינקדין, יחד עם הפייסבוק. צריך לעבוד בזה, צריך לעבוד בזה, ואם אתם לא רוצים לעבוד בזה אז תיקחו מישהו שיעבוד בזה, אבל זה אפשרי, זה אפשרי. אפשר לשאול שאלה? כן. איך אתה בסוף, אם היית יכול ככה לתת ככה טיפ מהזה שלך, איך אתה צברת את הכסף לסטארט-אפ שלך, לא בסכומים, באחוזים, כאילו, נגיד מפה משהו, מרמת העיקרון, כאילו, איך אתה הצלחת לאסוף כסף לסטארט-אפ שלך? אז אני בעצם התחלתי בסלף פנדינג, במימון עצמי. מימון עצמי, אני בעצם מימנתי את הכל עד בעצם שהגעתי לשלב שיש לי כבר מוצר. ברגע שהיה לי מוצר, התחלתי לחפש משקיעים. המשקיעים האלה בעצם עזרו לי, לקחתי בעצם כסף רק כדי שיעזרו לי להראות את ההיתכנות בשוק המקומי בישראל, ותמורת זה ויתרתי על סדר גודל של 20%. וברגע שאני אבסס את עצמי בישראל, אני אעשה גיוס יותר גדול כדי לשכפל את הדבר הזה גם לחול, או אם אני לא רוצה לשכפל לחול אז עסק שיש לו מוצר אחר או משהו אחר, או שהוא צריך את הכסף היותר גדול, לא יודע, עסק שעכשיו רוצה להקים את החברה, אז בעצם יוותר על אחוזים יותר גדולים ויגייס כסף יותר גדול. בהתחלה לא הייתי מוותר בשלבים הראשונים על סדר גודל של 20-25%. בסדר? הבנתי, תודה. ועוד פעם, ובהתחלה בכלל, ברגע שיש לי רק רעיון, ככל ומדובר על סכומי כסף יחסית קטנים כדי להביא את הרעיון הזה למוצר ראשוני, לאב טיפוס, הייתי באמת מנסה ככל ואני יכול לנסות לקבל מענקים או לנסות לגייס את זה ממישהו שקרוב אליי. אוקיי, תודה. אז הנה, אז עכשיו אנחנו מגיעים גם בדיוק לנושאים האלה. אז בעצם השלבי הגיוס, אז השלב הראשון הוא נקרא pre-seed, שזה בעצם השלב שבו אנחנו נרצה לקחת מימון ראשוני, כדי ליצור גרסת אב טיפוס. ואל תתפסו אותי באמת, זה לא 100% מהמקרים, אבל בוא נגיד זה רוב המקרים, אבל אל תבואו ותיתנו לי עכשיו דוגמאות שפריסיד היה בשלב אחר, כי בטוח שיש דוגמאות כאלה. אני מדבר כרגע בגדול. הפרי-סיד הוא בעצם מימון לפיתוח ראשוני או יצירת גרסת אב טיפוס. בדרך כלל מה יש לנו בשלב הזה? יש לנו רעיון, יש לנו רק רעיון, אבל אין לנו עדיין צוות, אין לנו את המוצר, אין לנו תוכנית עסקית, ברוב המקרים אין לנו את כל הדברים כדי לקדם את העסק. לרוב אני אגייס לדבר הזה סכומי כסף נמוכים, או שאני אממן אותם בעצמי, או שאני אממן אותם מה-FFF, מה-Fools, Friends, Family and Fools, זה לרוב ככה מתנהלים, או ממענקים, ככה בעצם עוברים את השלב הראשון של ה-Pre-Seed. השלב השני, השלב הזה נקרא Seed. היינו בפרי-סיד, עברנו לסיד. מה זה סיד? סיד זה זרע, זרעים. הניצוץ הראשוני, הזרע לרעיון, שבעצם אנחנו בעצם, יש לנו אב טיפוס. יש לנו בעצם מוצר, בדרך כלל יהיה לנו גם תוכנית עסקית, אין לנו עדיין אבל הוכחת התכנות, אין לנו עדיין מחירות, אין לנו עדיין חברה, אין לנו עדיין כוח אדם מספיק, אין לנו עדיין פשוט את זה, אבל כן יש לנו כבר משהו שאפשר להראות איתו, תוכנית סדורה בראש שאפשר לצאת איתה, ופה כבר עדיין אנחנו מדברים על סכומים מצד אחד נמוכים, עדיין אנחנו מדברים על עסק
שהוא בסיכון גבוה, אבל פה כבר אתם רואים בסוגי משקיע, פה כבר אני כן אתחיל לחפש את האנג'לים. אנג'ל זה בעצם בן אדם פרטי בדרך כלל, שיש לו כסף פנוי, יש לו כסף פנוי, נמאס לו להשקיע בנדל"ן או נמאס לו להשקיע בפקדונות בבנק, והוא מחפש דרכים יותר מעניינות לעשות תשואה על הכסף שלו. חשוב מאוד בעצם כשמאתרים את האנג'לים האלה לוודא שזה לא מישהו שיסכן את רוב הכסף שלו. זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה לגייס 1,000,000 שקל מאנג'ל, חשוב לי לדעת שאין לאנג'ל הזה 2,000,000 שקל סך הכל, שהוא לא הולך לסכן עכשיו 50% מהכסף שלו, אלא חשוב לי לדעת שיש לו 10,000,000 שקלים שהוא מסכן סך הכל 10% מההון שלו. וזה למה? כי כמו שאתם יודעים, הסטטיסטיקה היא לרעתנו. הסטטיסטיקה אומרת שמעל 95% מהסטארט-אפים נכשלים, וגם האנג'לים מכירים את הסטטיסטיקה הזאת, ולכן מאנג'ל לא כדאי בעצם שאנג'ל ילך וישקיע בעצם את רוב הכסף שלו בשלב סיד במיזם כזה, כי רמת הסיכון פה היא עדיין גבוהה. דורין, יכול להגיד משהו? כן. הנקודה שאמרת עכשיו היא מצוינת והיא עוד יותר חזקה, אם למישהו פה מגייס בנקודות של פרי-סיד, מ-Friends, Family and Fools, שם הנקודה הזאת עוד יותר חשובה, כי אם אתם לוקחים מחברים במשפחה, שהכסף שלהם זה באמת כסף חשוב להם, זה עוד יותר קשה מאשר אנג'ל שאתם לא באמת מכירים, והוא גם יודע מה הוא עושה. נכון מאוד, ככל ואתם מכירים את האנג'ל או ככל ואתם מכירים את הקרוב משפחה או את החברים, חשוב מאוד מאוד לוודא שאתם לא מסכנים אותם, זאת אומרת שהם לא הולכים עכשיו ושמים את כל החסכונות שלהם במיזם שלכם, אלא הם שמים סכום שהם יכולים להרשות לעצמם להפסיד אותו, כי אתם עדיין בשלב מוקדם, עדיין בשלב שהסיכון פה הוא גבוה, וזה באמת תובנה מאוד מאוד חשובה. טוב מאוד צור שהעלית את זה, אבל באמת חשוב להיות הוגנים עם כל מי שהולך להשקיע ולשים את התמונה כפי שהיא, כי אתם עדיין נמצאים בשלב שהסיכון פה הוא גבוה. אוקיי, אז עברנו בהצלחה את שלב הסיד, ועכשיו אנחנו מתחילים לסבבי הגיוס. אז הסבב הראשון הוא נקרא סבב A, שהסבב A הזה הוא בעצם כבר גיוס שמיועד בעצם להביא את החברה לקראת הפריצה שלה. יש לי כבר מוצר, יש לי כבר צוות, יש לי מחירות, יש לי כבר חברה שהיא כבר מתחילה להיות מעניינת, אבל אני רוצה להגדיל אותה יותר מהר, אני רוצה להשקיע, לא יודע, עכשיו יש לי מכונה שמייצרת לי כמות מסוימת ואני רוצה להגדיל את כושר הייצור שלי, אני רוצה לקנות עכשיו עוד 10 מכונות, אחרי שהראיתי לכולם שהמכונה הראשונה הזאת עושה קצב, אני רוצה לקנות עוד 10 מכונות, אני אגייס כסף גדול כדי לקנות 10 מכונות, כדי להאיץ את הצמיחה של החברה שלי. יש לי מימוש מלא של כל המיזם, יש לי אנשי פיתוח ויש לי כוח אדם ויש לי מקום עבודה. הסכום שאני אגייס במקרה כזה בדרך כלל הוא יהיה יותר גבוה, והסיכון כבר לאט לאט מתחיל לרדת, כי יש לי כבר בעצם מוצר שאני מראה ממנו מחירות, ולכן אני כבר לא אלך ככל הנראה לאנג'לים בשלב הזה, אלא כבר פה אני אלך לקרנות הון סיכון או למשקיעים אסטרטגיים, וכמובן שאני הולך לחבר'ה האלה, אני בעצם בורר לי את הקרנות שהן ספציפיות עבורי. זאת אומרת, אם יש לי מיזם בתחום של רפואה, אז אני אלך ואחפש קרנות שמשקיעות בתחום של רפואה. זה מצד אחד. מצד שני, אתם צריכים להבין שאתם כבר לא יושבים מול אנג'ל, אתם לא יושבים מול בן אדם אחד. כל הגופים האלה, אלה גופים רציניים, שיש להם בעצם אנשים שלהם שעושים עליכם בדיקה. יש להם גם בדיקה משפטית, וגם בדיקה של הפיתוח, וגם הם יבדקו לכם את הכוח אדם, והם יבדקו לכם את ההסכמים מול הלקוחות, והסכמים משפטיים, ויבדקו, יעשו לכם ממש בחינה מאוד מאוד מעמיקה, ולכן מול הגופים האלה אתם צריכים שיהיה לכם כבר שליטה במספרים, לעשות להם הצגה טובה, להראות שאתם שולטים בהכל, כי רק ככה זה יגדיל את הסיכוי שלכם ליצור עליהם רושם, ולקבל את הכסף בהצלחה. אני יכולה לשאול אותך שאלה? זה היה השלב בראונד A שאתה התחלת? כן. אוקיי, תודה. עכשיו אנחנו עוברים לראונד B. אז בראונד B, די דומה לראונד A, אבל אני רוצה, החברה כבר, אוקיי, כבר קניתי את 10 מכונות, כבר השגתי את היעדים שלי, אני רוצה לגדול יותר מהר.
אני רוצה עכשיו, את כל מה שעשיתי בישראל, אני רוצה עכשיו לעשות באירופה, ואת כל מה שעשיתי באירופה אני רוצה לעשות בארצות הברית, ואת כל מה שעשיתי בארצות הברית אני רוצה לעשות בסין, ואני רוצה לפתוח חברה בת בארצות הברית, ואני רוצה לגדול מהר מהר מהר, כדי למקסם את הפוטנציאל של החברה. ואז כמובן שגם פה יהיה לי גובה של השקעה, סכום השקעה מאוד מאוד גבוה, הסיכון כמובן גם פה יורד, ופה אני גם, בנוסף למשקיעי הון או המשקיעים האסטרטגיים, פה כבר מתחילים להסתכל לכיוון של הנפקה בבורסה, או רכישה אפילו יכול להיות, רכישה על ידי, ממש באים ורוכשים לכם את כל החברה, אז הכל פה על השולחן מה שנקרא. אחרי הדבר הזה בעצם סביר להניח שהשלב הבא שלכם יהיה כבר בעצם אקזיט. באקזיט בעצם אתם מממשים בעצם את המניות שלכם, חלק אולי כן יישארו בחברה, חלק לא יישארו בחברה, חלק ימכרו הכל, חלק ימכרו את הרוב, חלק ימכרו מעט, אבל בעיקרון אתם עושים בעצם, שנייה יש פה נראה לי אזעקות, אתם בעיקרון עושים בעצם מממשים את כל הפוטנציאל של המיזם שלכם, מקבלים הרבה מאוד כסף, הכסף הזה גם הולך, אם מקודם הכסף הזה הלך כדי להשקיע בחברה, עכשיו בעצם הכסף הזה הולך חלקו אם לא מרביתו אליכם, על כל העבודה הקשה שעשיתם לאורך הזמן. מסלול נוסף, שהוא מסלול, אני קורא לו מסלול צד, הוא לא קשור בעצם לכל מה שדיברנו עד עכשיו, אבל הוא מסלול מאוד מאוד נפוץ, בעיקר בישראל, נקרא מסלול SAFE, Simple Agreement for Future Equity, אוקיי? המסלול הזה, הרבה יזמים אוהבים אותו, מכיוון שהמסלול הזה לא מצריך מהיזם לקבוע את השווי של העסק בהתחלה, אוקיי? לא קובעים שווי, זאת אומרת לא אומרים עכשיו למשקיע אתה תיתן לי 100,000 שקל בשווי של 1,000,000 שקל ואתה תקבל תמורת זה 10%, אלא אומרים אין שווי לחברה, באים למשקיע ואומרים לו אתה תקבל הנחה על המחיר שבו בעצם ייקבע בסבב הבא של הגיוס. זאת אומרת, אתם זוכרים שאמרנו בהתחלה, למשקיע יש אינטרס שהשווי יהיה כמה שיותר נמוך, כי הוא יקבל כמה שיותר אחוזים. זאת אומרת, אתה בא למשקיע ואומר לו, אם השווי בפעם הבאה יהיה לדוגמה 1,000,000 שקל, אתה תקבל על השווי הזה הנחה של 20%, בשבילך השווי יהיה יותר נמוך, בשבילך השווי יהיה 800,000 שקל, ואז 100,000 שקל מתוך 800,000 שקל, הוא יקבל יותר אחוזים לעומת 100,000 שקל מתוך 1,000,000 שקל. בצורה כזאת, בעצם המשקיע לא קובעים איתו את השווי, יש לזה הרבה יתרונות שלא קובעים שווי, כי אתם לא צריכים לעבור עכשיו, אין הרבה עלויות משפטיות ואין הרבה עלויות חשבונאיות ואין הרבה, זה הרבה יותר פשוט, ההסכם הוא מאוד מאוד סטנדרטי, לא צריך לעשות הערכות שווי, לא צריך שום דבר, פשוט אנחנו דוחים את קבלת שווי החברה לסבב הבא, ומצד שני המשקיע הבא כבר יראה שהיה לכם משקיע אחד שהשקיע לכם בחברה, מצד אחד הוא לא יאהב את זה שנתתם לו את ההנחה, מצד שני הוא כן רואה, תלוי בסוג המשקיע, שיש כבר מישהו שהאמין במיזם שלכם, ולכן זה מסלול שהוא יכול להיות פתרון טוב, במידה ואתם לא רוצים עדיין לקבוע את שווי החברה בהתחלה. זה נהוג לעשות מתי? באיזה שלב? בשלב של לא בשלב של הסיד, פרי-סיד או ראונד A. איך עוד פעם בבקשה? לא בשלב ההתחלתי שיש לך רק רעיון, אלא בשלב שאת כבר ממש רוצה לעשות גיוס כספי משמעותי לעסק שלך. אחרי שכבר יש לך סיד וצפונה? כן, סיד הייתי אומר אפילו ראונד A וצפונה. אוקיי. בסדר? אוקיי, אז אלה מסלולי ההשקעות. אז כמה טיפים לסיום. אז הדבר הראשון, ועוד פעם, זה לא, ככה אני מסתכל על הדברים, יכול להיות שאחרים יחלקו עליי, אבל אני בגישה שעדיף 5% מהבטיח מאשר 80% מהענב,
אוקיי? אם אתם מבינים למה אני מתכוון. אני מתכוון, עדיף שיהיה לכם אחוזים קטנים, אבל בחברה ששווה הרבה יותר, 5% מ-10 מיליון דולר, מאשר 80% מ-100,000 דולר, בסדר? זה הכוונה שלי. זאת אומרת, בשלבים הראשונים, כאשר אתם צריכים לגייס את הכסף, אל תצפו עכשיו שיתנו לכם את הכסף תמורת 1% או 2% בחברה. אף אחד לא יהיה מוכן לקחת סיכון כזה גדול בשלב התחלתי של חברה, תמורת 1% או 2% או 3% בחברה. אתם תצטרכו לוותר על 10%, 15%, על נתח יחסית משמעותי מהחברה שלכם, אבל מצד שני זה כן יביא אתכם כבר להתכנות העסקית, למוצר. אז אני חושב שעדיף בעצם לא להיות גרידים בהתחלה, וכן לקדם את המיזם כמה שיותר מהר, וכמובן לשים לב כל הזמן לשווי. ככל והשווי שלכם יהיה יותר גדול, אז יש לכם אחוזים אולי יותר נמוכים, אבל משווי שהוא הרבה יותר גדול. כמובן שבסיבוב השני ובשלישי צריך להיות יותר קשים, כי החברה היא כבר הולכת ונהיית מבוססת. הטיפ השני זה להיות ריאליים. כמו שדיברנו מקודם, אם אני נמצא עכשיו בשלב של פרי-סיד, זה לא ריאלי שאני עכשיו אלך ויגייס המון כסף, בטח שלא תמורת אחוזים נמוכים. אם אני נמצא בשלב שהוא התחלתי, אני אגייס סכום נמוך של כסף, ואם אני נמצא בסבב A, אז אני אגייס כסף יותר גדול כדי שיעזור לי בעצם להגשים את היעדים שלי. וחשוב מאוד בכל שלב להבין מה אתם צריכים כדי להפוך את הגיוס הזה לריאלי. אני צריך עכשיו את הכסף, אז אולי אני אוותר קצת יותר אחוזים. אני צריך עכשיו פחות כסף, אני צריך אולי משקיע אסטרטגי, אני אולי אהיה מוכן לוותר על משהו בתמורה לקבל משקיע אסטרטגי שיוכל לקדם אותי הרבה יותר מהר ליעדים שלי. אז להסתכל על הדברים בצורה ריאלית. אני אומר עוד פעם, אתם יכולים להסתכל על תוכנית הקרישים שהייתה רק ביום שישי האחרון, כדי לראות מה זה יזמים שלא היו ריאליים, לא היו ריאליים, מבקשים שווי לא הגיוני מהיזמים, וזה ממש הרגיז את הקרישים, הרגיז אותם, כי הם באו ואמרו, על סמך מה אתה מבקש שווי כזה גדול, שיש לך רק רעיון, ואתה מבקש ממני, נותן לי רק 5 או 10%, על השקעה מאוד מאוד גדולה של כמה מאות אלפי שקלים, על סמך מה אתה מבסס את הבקשה שלך. והדבר האחרון הוא בעצם הכנה מוקדמת. אתם צריכים להכיר את המשקיעים שמולם אתם הולכים לעמוד, אתם צריכים לדעת את יתרונות וחסרונות המיזם. עוד פעם, אני אחזור לדוגמה שלי. אני בעצם בסטארט-אפ שלי יש לי מחשבון שבעצם אין לי אפשרות לרשום על המחשבון הזה פטנט, זאת אומרת אני משתמש בנוסחאות מתמטיות שכל אחד יכול לעשות אותם, אני פשוט הפכתי את הנוסחאות האלה לתוך מחשבון, ואין לי שום יתרון, אין לי שום IP, אין לי שום פטנט. וידעתי בעצם שהשאלה הראשונה שישאלו אותי זה בעצם אין לך פה שום פטנט או שום זה. ידעתי שהולכים לשאול אותי את הדבר הזה, התכוננתי אליו, בגלל זה גם רציתי להיות מתחת לרדאר כמה שיותר ושלא יכירו אותי, כדי לבוא כבר למשקיע עם הרבה מאוד לקוחות. הבאתי למשקיע הזה דוגמאות עם עסקים מעולם הפינטק שגם להם אין פטנטים ועשו גיוסים מאוד מאוד גדולים. נתתי לו אופק למשקיע עם מוצרים נוספים שעליהם מתחום ה-AI, שעליהם אני כן יוכל לרשום פטנט, ובשביל זה אני גם צריך את הכסף. התכוננתי לדבר הזה, התכוננתי לשאלה הזאת, ידעתי בעצם מה החיסרון הכי גדול של המיזם שלי, וזה עזר לי בעצם לפגישה שלי עם המשקיע. וכמובן לשלוט טוב מאוד במספרים, בעובדות, מה גודל השוק שלכם, כמה עולה לכם לייצר, מה יהיה המחיר הממוצע, מה פחות או יותר ההוצאות. לדעת את הדברים האלה, עוד פעם, לא ברמה של עכשיו לזכור בעל פה את כל כוח האדם שלכם, או לזכור בעל פה את המחירון שלכם, לא צריך את זה ככה, אבל כן צריך לדעת את הדברים הגדולים. אני הולך עכשיו למכור ל-B2B, business to business, דרך מפיצים, ואני הולך למכור ישירות ללקוח הסופי, B2C, אז חצי מהמחירות שלי יהיו ללקוח סופי, וחצי יהיו למפיצים, ולמפיצים אני הולך לתת הנחה של 20%, וללקוח סופי המחיר יהיה ככה וככה. לדעת בגדול את התמונה, לדעת שיראו שיש לכם בעצם הבנה במספרים,
וככל ותדעו לעשות את הדברים האלה יותר, בצורה יותר יסודית, הסיכויים שלכם לגייס כסף ילכו ויגדלו. זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום. אם יש מישהו לשאלות אז בשמחה. לי יש שאלה. כן. אתה יכול אולי לסבר את האוזן, לתת דוגמה, מה אתה יכול להגיד למשקיעים אם באמת במצב כמו שלך, שבעצם אין לך intellectual property, אבל אתה עדיין אומר שהנה האחרים גייסו. אז קודם כל ברמת התוכנית, אז התוכנית שלי הייתה בעצם להיות מתחת לרדאר עד שבעצם אני מראה שיש לי התכנות. זאת אומרת, להיות מתחת לרדאר זה לעשות שיווק בהיקפים קטנים, לא ייקח עכשיו יח"צ ולא ישמעו עליי. אני לא אלך לדוגמה למשרדי רואי חשבון שאני יודע שיכולים להעתיק אותי, או אני לא אלך למישהו שחשבונית ירוקה שיכולה להעתיק אותי. אני אלך למקומות אחרים, אני אביא מאות לקוחות, אני אראה שיש לי שוק, ואז אני אבוא למשקיע ואני אגיד לו, אני צריך עכשיו $50,000 כי אני הולך עכשיו לשים את עצמי בשלטי חוצות, ואני הולך לעשות קמפיין יח"צ כדי שכל המדינה תשמע עליי, ואז אני אעלה לאוויר בצורה מהירה, ואז גם אם ירצו להעתיק אותי, עד שהם יפתחו את המוצר דומה, ייקח להם חצי שנה, שבחצי שנה הזאת אני כבר משתלט על כל השוק. אוקיי? אני בא עם... מצד שני, הבאתי להם גם דוגמאות לחברות, לדוגמה, יש חברות שעוסקות בעולם התזרים, תזרים מזומנים, שגם הם, כל מה שהן עושות, הן עושות דאונלוד לדפי הבנק, ומסדרות את התזרים בצורה של דשבורד. גם לחברות האלה אין IP, הראיתי למשקיעים בכמה כסף הם גייסו לטובת פיצ'רים נוספים שהם הולכים לפתח, על סמך זה שהיו להם הרבה מאוד לקוחות. הבאתי להם דוגמאות מבנצ'מרק מעולם הפינטק, אוקיי? אז לכל דבר יש, ועוד פעם, אני לא אגיד לך שיש משקיעים שבכל מקרה לא ישקיעו בי בגלל הדבר הזה, אבל יש משקיעים שאם אתה תיתן להם בעצם גם את האופק הנכון, וגם תיתן להם דוגמאות, וגם תבקש שווי הגיוני, אז זה כן יכול לעבוד. אוקיי, תודה. יש לי שאלה. רגע, אני אשים על... כן, היי. רציתי לשאול מתי כדאי לרשום את החברה. מתי כדאי לרשום את החברה? כן, את הסטארט-אפ. אז תראה, קודם כל יש את הפן המשפטי, זאת אומרת, אם אתם עושים הסכם שותפות, אם אתה לבד או לא לבד, אם אתה הולך לעשות, יש לך עוד שותפים, אז מן הסתם אתם צריכים להחליט על האופן שבו אתם מתקשרים, האם זה שותפות, האם זה חברה בע"מ, האם זה עוסק מורשה, האם זה... למצוא את המסלול הנכון לטיב החברה, ובעיקרון אני בגישה של לדחות כמה שיותר, ברגע שאתה נכנס לעולם הזה שאתה מופיע ברשויות, בוא נקרא לזה, אז אתה צריך רואה חשבון, אתה צריך הנהלת חשבונות, אתה צריך לדווח מע"מ, אתה צריך ביטוח לאומי, אתה צריך מס הכנסה, כולם כבר מתלבשים עליך. ככל ואתה יכול להיות כמה שיותר למשוך עד שכבר באמת יש לך מוצר שהוא בשל ואתה כבר לקראת מחירה, שאז באמת יש הצדקה, אז הייתי בעצם מקים את החברה. אוקיי, תודה. יש לי שאלה. כן. האם נתקלת במקרים, או אתה יכול לייעץ, אם נגיד יש לקוח ראשון והוא בעצם הופך להיות, הוא מרוצה והוא הופך להיות משקיע, אנג'ל או משהו כזה. משקיע ראשוני, זו שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, ציינת נושא של אולי השקעות שאפשר לגייס מכל מיני יהודים עשירים בארצות הברית וכן הלאה. אם אתה מכיר איזה שהם דרכים להגיע אליהם בצורה הטובה ביותר. תודה. אז קודם כל, לגמרי כאילו הגיוני שלקוח שיש לו, כמו שאמרנו, שהוא אסטרטגי ויש לו בעצם, יכול ליהנות בעצם מהמוצר שאת פיתח, הגיוני מאוד שהלקוח הזה יהפוך להיות משקיע בשלב כלשהו, בייחוד אם הוא רואה שהמוצר שאת מוכרת לו עוזר לו לגדול בצורה יותר מהירה, ואז בעצם למה שהוא יצטרך לשלם לך על הקנייה של המוצר שלך, אם הוא יכול לרכוש אותך וישר למכור את הדבר הזה ישירות ללקוח הסופי. אז בהחלט זה הגיוני שדבר כזה יכול לקרות. לגבי יהדות ארצות הברית, תעשו חיפוש באינטרנט, יש המון מידע בזה, ChatGPT או בגוגל, אפשר בקלות להגיע לרשימות האלה.
איזה מילות מפתח אתה מציע לשים, להגיע לרשימות האלה? קודם כל אמרתי, קודם כל אפשר בלינקדאין לעשות כן, אבל עכשיו אמרת גוגל, אז אותם תעשו מילות פשוט, מפתח? חבר'ה, אני לא בא, אני לא, אם, אני לא יכול לעשות לכם את העבודה הזאת, כי זו עבודה שלוקחת זמן למצוא את הדברים האלה. תתחילו עבודה מול צ'אט GPT, לעשות מיפוי. אני מעוניין ברשימה של משקיעים יהודים בארצות הברית. תסתכלו באינטרנט, אני אשלח לכם אולי איזה אתר או שתיים שמרכז. יש כמה משקיעים כאלה. לא בעיה, לא יותר מדי מסובך, אני פשוט לא עשיתי את זה לאחרונה, אז אני לא זה, אבל בקלות מאוד מאוד גדולה אפשר למצוא את הרשימות האלה. יש גם רשימות, גם קבוצות וואטסאפ, דרך אגב, של יזמים בישראל, אבל גם אם הם רוצים פה חבר'ה לפנות לארצות הברית או לכל נספחות אחרת, יש גם משהו של נספחות של ישראל בארצות הברית, ביפן, שאפשר לשלוח שם בקשה בדף אחד של 3 עמודים, ואז הנספחות מאותה מדינה חוזרת אליכם ויכולה למצוא בשבילכם עסקים באותה מדינה. אני לגמרי, השתמשתי בזה. לגמרי. זה באמת בשיטוט מאוד מאוד פשוט אתם תמצאו את הדרך, זה לא בעיה. תודה, דורי. בכיף, אחי. עוד שאלות? תודה, היה מרתק. בשמחה חברים. אז שיהיה לנו ערב שקט ונצטמע. תודה. תודה רבה, אורי, ביי. תודה לכולם, תודה. ערב טוב. ערב טוב.